ועכשיו השפעת הטכנולוגיה על עולם האומנות. בידור, כן. על בידור, האומנות, ועל מה מדובר? מדובר על שימוש בהולוגרמה לצורך הופעות בידור. תכף נראה על מה מדובר. אולי נתחיל בקטע, אם יובל דרור צופה ביחד איתי, בואו נראה את הקטע שאליו נתייחס בהמשך. כן, אם אתם מתמצאים בהיפ-הופ או ראפ, או בראפ, אתם יודעים שהאיש הזה נקרא טופק שקור, והוא נראה חי מאוד, אבל הוא מת כבר לפני כמה שנים, הוא נרצח 14 שנה. 15 וחצי שנים. הוא נרצח, לא יודעים על ידי בי, אבל הנה, אתמול הוא הופיע על במה ענקית, 100,000 איש צפו בו, חי לחלוטין. מה קרה? טוב, בוא נדבר קודם על האיש באמת. האיש נקרא באמת טופק שקור, הוא יליד 1971. הוא מכר עד היום 75 מיליון עותקים. הוא אחד האומנים היותר מצליחים בעולם. באמת זמר ראפ. ורוב השירים שלו עסקו באלימות, בגזענות וכדומה. זה נקרא, אם לא אכפת לך, גנגסטה ראפ. סוג של, נכון, נכון. ולא מפתיע שב-1996 הוא נוסע לקרב של מייק טייסון בלס וגאס, נוסע במכונית אחרי הקרב, אומרים לו, תוריד רגע את החלון, ותוקעים בו 4 כדורים, הוא מת כעבור 6 ימים. אוקיי, אז זה הסיפור. הפסטיבל שאנחנו ראינו הוא פסטיבל שנקרא קוצ'לה, הוא פסטיבל שהוא מ-1999 בעיירה בקליפורניה, 3 ימים, אומנים מכל ארצות הברית, ומאוד מוצלח. ובאמת, אתמול, הוא פתאום הופיע על הבמה. עכשיו, מה קרה שם? קודם כל, הוא שר את השיר עם 2 השותפים שלו, סנופ דוג ודוקטור דרה. Mm-hmm. עכשיו, דוקטור דרה הוא זה שהביא את הרעיון להחזיר אותו לחיים. על מה מדובר? הוא יצר קשר עם חברת ההפקות של ג'יימס קמרון. ג'יימס קמרון הוא זה שהביא את הטיטניק, את אבטאר, את הטרמינטור. יש לו חברת הפקות בשם דיגיטל דומיין. בחברה הזאת יצרה קשר עם 2 חברות שמתעסקות בהולוגרמה. עכשיו, צריך להגיד, הוא לא מוכן להגיד איך בדיוק זה נעשה. הם מסרבים למסור פרטים איך זה נעשה. אנחנו רק יודעים שזה מאמץ בין 4 חודשים, ובכל זאת כנראה אנחנו מבינים איך זה נעשה. קודם כל, הדמות שאנחנו רואים, שהיא מאוד מאוד חיה, מאוד מאוד חיה, היא לא דמות תלת-מימדית, היא דמות דו-מימדית, שבאמצעות פטנט מהמאה ה-19, זה נראה תלת-מימדי. הפטנט נקרא Pepper's Ghost, על שם של איש תיאטרון בריטי בשם ג'ון הנרי פפר, שבאיזושהי הצגה בלונדון ב-1862 גרם לרוח רפאים להופיע על הבמה. רוח הרפאים הזו בכלל לא נמצאת על הבמה, אבל באמצעות זכוכית ותאורה גורמים לקהל לחשוב שהיא נמצאת שם. וזה היה אפקט נורא נורא מוצלח ונורא משכנע. זה ככל הנראה מה שקרה שם. לפני שהשיר מתחיל היה חושך מוחלט באולם הזה, והורידו מסך זכוכית בגודל של 4x9 מטרים. הקרינו את הדמות הזאת לתוך האזור הזה, ואז זה נראה כאילו הוא ממש שם. זה היה אפקט מאוד מאוד מוצלח. מה זה, שבירת? שבירת... באמצעות תאורה וחושך, אתה פשוט מקרין אותו על הבמה, וזאת הסיבה שהוא גם זז שם, אם רואים את הקליפ, רואים שהוא ממש נע מצד לצד, כי המקום, הלוח זכוכית הזה הוא לוח מאוד מאוד גדול. צריך להגיד, זה לא שיר שהוא אי פעם שר. זאת הדמיית מחשב מוחלטת. עכשיו, יש כאן אתגר אדיר, מכיוון שב-1996 עוד לא היה אפשר למדוד אותו. היום אפשר, אתה יכול למדוד אותך, ואז להעביר אותך למחשב. אי אפשר היה למדוד אותו. זה אתגר טכנולוגי אדיר, שבכל זאת התגברו עליו. הוא אומר בהתחלה, שלום קוצ'לה! הוא מעולם לא אמר את זה, פסטיבל קוצ'לה התחיל רק ב-99, הוא מת ב-96. אז הם אומרים שאולי היה שם חקיין וכדומה. זה עשה המון רעש ברשת. עכשיו אני רוצה להגיד לך, זה לא פעם ראשונה שאנחנו מכירים טכנולוגיית הולוגרמה. אני רוצה להציג לך את אחת מההיסטריות הגדולות ביותר שידעה יפן ב-2010. חברה לקחה קול של זמרת בשם סאקי פוג'יטה. סינתזה אותו באמצעות סינתזר של ימאה, והוסיפה לו דמות תלת מימדית מצוירת במקרה הזה. כן. הדמות הזאת, ירון, יצא למסע הופעות. אתה מסתכל עכשיו על הופעה. הקהל שאתה רואה, זה קהל אמיתי שמחזיק סטיק לייט. כן. היא לא, אין, אתה רואה את הבמה, היא לא שם באמת, אין זמרת. אבל היא הפכה להיסטריה, יצאה למסע הופעות בסינגפור, בטוקיו, גם בארצות הברית. כל הכרטיסים נמכרו,
והדמות הזאת היא הולוגרמה. אומרים לי עכשיו 14 מיליון הופעות ביוטיוב. ממש כך. מה שאני רוצה לומר, שכל העניין הזה של הולוגרמות בעולם הבידור תופס יותר ויותר תאוצה. הסיפור של טופק, זה כבר לקחת את זה צעד אחד קדימה. כי זה לא דמות מאוירת, זה אדם אמיתי. התגובות היו מעורבות, היו כאלה שהזדעזעו. זה, תגיד לי, זה מבטיח לנו חיים אחרי המוות, לא? בדיוק כך. השאלה מתי אלוויס יופיע? מתי נחזיר את אלוויס לחיים? האם ג'ון לנון יופיע שוב עם פול מקארטני? אתה מדבר על עצמך. אני מודאג בגלל אדם הרבה יותר קרוב אליי. אתה מדבר על עצמך, כן. כן. אז זה אולי הדבר הבא בעולם הבידור. זאת אומרת, גם אחרי שלא תהיה טלוויזיה, גם אחרי שלא יהיה פרינץ, אני עוד אהיה פרינץ. ללא ספק. תודה רבה לכם.